פרשת השבוע שנקרא בעזרת השם בשבת זו פרשת ראה שנת תשע"ד, הפרשה השלישית מתוך שיבה דנחמתה, ובהפטרה של פרשה זו נקרא את ההפטרה של ענייה סוערה לא נוחמה. השבת היא שבת מברכים, חודש אלול, ובעזרת השם השיעור הבא ביום חמישי יהיה כבר בבית דחודש אלול, לאחר שבני עדות המזרח כבר החלו לומר סליחות. והיינו רוצים לעמוד על נקודה אחת בפרשה ולקשר אותה בסייעתא דשמיא לימים הבאים עלינו לטובה. בפרשת השבוע ישנם 55 מצוות, 17 מצוות עשה ו-38 מצוות לא תעשה, והיינו רוצים לעמוד על מצווה אחת בפרשה שיש בה גם עשה וגם לא תעשה. אומרת התורה בפרק ט"ו פסוק ז', כי יהיה בך אביון מאחד אחיך באחד שעריך בארצך אשר השם אלוקיך נותן לך, לא תאמץ את לבבך ולא תקפוץ את ידך מאחיך אביון, כי פתוח את ידך לו ואבית אביתנו דמחסורו אשר יחסר לו. יש כאן גם מצוות עשה וגם מצוות לא תעשה. יש מצווה לפתוח את היד ולתת צדקה, ויש איסור לאמץ את הלב בשעה שהאדם נותן צדקה, שלא יאמץ את לבבו. לפני שנתחיל להרחיב בדברים, הייתי רוצה ברשותכם להקריא ארבע הלכות שנמצאות בדברי הרמב״ם בהלכות מתנות עניים בפרק י', לקרוא אותם כי אנחנו נזדקק להם בעזרת השם בהמשך השיעור, ולכן נקרא את דברי הרמב״ם. אומר הרמב״ם הלכות מתנות עניים פרק י' הלכה א', חייבים אנו להיזהר במצוות צדקה יותר מכל מצוות עשה. חידוש גדול שכותב הרמב״ם על חשיבות מצוות הצדקה יותר מכל מצוות עשה שבתורה, שהצדקה סימן לצדיק זרע אברהם אבינו, שנאמר כי ידעתיו למען אשר יצווה את בניו לעשות צדקה. ואין כיסא ישראל מתכונן ודת האמת עומדת אלא בצדקה, שנאמר בצדקה תקונני, פסוק שנקרא בעזרת השם בהפטרה של שבת זו פרשת ראה. ואין ישראל נגלים אלא בצדקה, שנאמר ציון במשפט יפדה ושביה בצדקה. רבי שמואל דיוזידה בספר שלו כותב בביאור למגילת איכה שאחד הסיבות לגלות הייתה בגלל זלזול במצוות צדקה, שנאמר גלתה יהודה מעוני, היות וזלזלו בעניים, אומר רבי שמואל דיוזידה, לכן גם גלו. ולכן אומר לנו הנביא שאין ישראל נגלים אלא בצדקה, שנאמר ציון במשפט תיפדה ושביה בצדקה. לעולם אין האדם מעני מן הצדקה, ואין דבר רע ולא הזק נגלל בשביל הצדקה, שנאמר והיה מעשה הצדקה שלום. וכל המרחם על הבריות מרחמים עליו מן השמיים, שנאמר ונתן לך רחמים ורחמך וירבך, פסוק שנקרא אותו בפרשת השבוע. וכל מישהו אכזרי ואינו מרחם, כותב הרמב״ם, יש לחוש לייחוסו. אחד שבא אליו אני והוא לא מרחם עליו ולא נותן לו צדקה, צריך לבדוק, אומר הרמב״ם, על הייחוס שלו, שאין האכזריות מצויה אלא בעקום. האכזריות מצויה אצל עובדי כוכבים, שנאמר אכזרי המה ולא ירחמו. וכל ישראל והנלווה עליהם כאחים הם, גם זה פסוק בפרשת השבוע, שנאמר בנים אתם להשם אלוקיכם, ואם לא ירחם האח על האח מי ירחם עליו, ולמי עניי ישראל נושאים את עיניהם? הלעקום ששונאים אותם ורודפים אחריהם? הרי אומר הרמב״ם, אין עיניהם תלויות אלא לאחיהם. העיניים של העניים נשויות לאחים שלהם, ולזה הם מקווים שיתנו להם צדקה. כותב הרמב״ם, וכל המעלים עיניו מן הצדקה נקרא בלי יעל, כמו שנקרא עובד כוכבים בלי יעל. ובעובד כוכבים הוא אומר יצאו אנשים בני בלי יעל, ובמעלים עיניו מן הצדקה הוא אומר ישמר לך פן יהיה דבר עם לבבך בלי יעל.
ונקרא רשע, שנאמר ורחמי רשעים אכזרי, ונקרא חוטא, שנאמר וקרא אליך אל השם והיה בך חטא. והקדוש ברוך הוא קרוב לשוות עניים, אומר הרמב״ם, שנאמר שוות עניים אתה תשמע. לפיכך צריך להיזהר בצעקתם, שהרי ברית קרותה להם, שנאמר והיה כי יצעק אליי ושמעתי כי חנון אני. כל הנותן צדקה לעני, כותב הרמב״ם, בסבר פנים רעות ופניו כבושות בקרקע, אפילו נתן לו 1,000 זהובים, איבד זכותו והפסידה. חידוש עצום של הרמב״ם. אדם נותן לעני צ'ק 1,000 שקל ואומר לו לך לעבוד פרזית. הוא אומר הרמב״ם, לא רק שהפסדת, נעברת על איסור של לא תאמץ את לבבך, גם את מצוות הצדקה שנתת לו את 1,000 שקל גם זה הפסדת. אלא, אומר הרמב״ם, נותן לו בספר פנים יפות ובשמחה ומתעונן עמו על צרתו, שנאמר אם לא בכיתי לקשי יום אגמה נפשי לאביון, ומדבר לו דברי תחנונים וניחומים, שנאמר ולב אלמנה ארנין. הלכה האחרונה ברמב״ם, שאל העני ממך ואין בידך כלום ליתן, אני מבקש ממך תרומה ואין לך מה לתת, אתה נמצא במצב כלכלי קשה, אין לך מה לתת לו, פייסהו בדברים, אתה יכול לנחם אותו, להגיד לו בעזרת השם, בשבוע הבא תבוא, אני אתן לך בעזרת השם. הגעת בסוף החודש, כבר גמרתי את הקצבה שלי, אבל אתן לך בעזרת השם, עד שבוע הבא, בעזרת השם אריאלה תתקשר אליך, פייס אותו. ואסור לגעור בעני, אומר הרמב״ם, אסור לגעור בעני או להגביה קולו עליו בצעקה. אסור לך לצעוק עליו, אומר הרמב״ם, מפני שליבו נשבר ונתקה, והרי הוא אומר לב נשבר ונתקה, אלוקים לא תבזה, ואומר להחיות רוח שפלים ולהחיות לב נתקעים. ואוי למי שהחלים את העני, אוי לו, אומר הרמב״ם, אלא יהיה לו כאב בין ברחמים בין בדברים, שנאמר אב אנוכי לאביונים. עד כאן 4 הלכות בדברי הרמב״ם בהלכות מטלות עניים. אני רוצה להוסיף עוד רמב"ן אחד. הרמב"ן בספר המצוות, במצוות ששכח אותם הרמב"ם, במצווה י"ז מביא הרמב"ן דבר נוסף, שנדע חידוש שהרמב"ן כותב, שזה חלק ממצוות הצדקה, שנצטווינו בתורה ולא ירא לבבך בתיתך לו. אומר הרמב"ן, בשעה שאדם נותן צדקה למישהו, הוא יצא ברוך השם מהבית בבוקר, היה לו 1,000 שקל בכיס, נו ברוך השם הבית הכנסת היה מוצף בעניים, באו עניים, הכנסת כלה וניתוח דחוף, כל מיני דברים, באו אנשים, הכריזו כאן על הבמה ומבקשים כסף, נו ברוך השם, אחד הוא נותן 50 ועוד אחד הוא נותן 50 ואחד הוא נותן לו 100 ואחד עוד אחד, בקיצור חוזר הביתה עם 700 שקל, 300 שקל השאיר בבית הכנסת. הבן אדם שחוזר הביתה אומר, היה לי 1,000 שקל בכיס, נהיה לי עכשיו 300 שקל 700 שקל, הוא חושב שיש לו פחות כסף בכיס, אומר הרמב"ן, הוא עובר עליו שלא ירא לבבך בתיתך לו. פלא מופלא. אתה צריך לחשוב, לא היה לך 1,000, עכשיו יש לך 700. היה לך 1,000, נהיה לך 2,000. איך נהיה לי 2,000? זאת אומרת, אני סופר, יש 700, איך נהיה לי 2,000? אומר הרמב"ן, ולא ניתן אותה עליהם בעין רעה, ונחשוב אותה מיעוט לנו. שלא נחשוב נתת צדקה, נהיה לך פחות בכיס. אבל יהיה זה בעינינו שכר ותועלת ותוספת למי שהוא יתברך ישלם לו הכל בכפל כפליים. תחשוב שעכשיו הכפלת את הכסף שלך. לא 700 יש לך, 1,400 יש לך בכיס, הכפלת את הכסף. איך יכול להיות? כי הקדוש ברוך הוא אומר, בגלל הדבר הזה יברכך השם אלוקיך בכל מעשיך ובכל משלח ידיך. הקדוש ברוך הוא אומר, תשמע, יצאת עם 1,000, נשאר לך 700, הכפלת את הכסף. יש לך עכשיו 2,000, אבל מה 2,000? יש לי 700 בכיס. אומר הקדוש ברוך הוא, הכפלת את הכסף. בא חופץ חיים באב אז חסד ושואל, איך זה עובד? אז זאת אומרת, יש לי 700, לחשוב שיש לך 2,000, איך עובד המנוע הזה? אומר החופץ חיים דבר נפלא, יש פסוק בספר הושע בפרק י', אומר הנביא, זרעו לכם לצדקה. הנביא אומר שאת הצדקה זורעים. רבותיי, זורעים צדקה, אתה נותן לעני 50 שקל, אתה זורע צדקה. אתה אומר את זה כל יום בתפילה, רק אולי אנחנו לא שמים לב מה אנחנו אומרים. בברכת יוצר המאורות, זורע צדקות מצמיח ישועות. צדקה זורעים. מה זה? למה צדקה זורעים? למה צדקה לא נותנים? אומר החופץ חיים,
תאר לעצמך, חקלאי יוצא עכשיו לזרוע שדה, יש לו שדה, הוא יוצא מהבית, לוקח שתי שקיות מלאות עם זרעים של חיטים, יוצא לשדה. יוצא לשדה, מתחיל לפזר את הזרעים בכל מקום, וחוזר הביתה עם שתי שקיות ריקות. אומרת לו אשתו, תראה מה עשית. יצאת מהבית שתי שקיות מלאות, חזרת ריק, מה עשית? אומר לה הבעל, גברת, מה קרה לך? אני חזרתי עם שתי שקיות ריקות? את רואה שתי שקיות ריקות, אני רואה כבר טונות של חיטים צומחים בשדה, אני כבר רואה את הממגורות מלאות בחיטים, על מה את מדברת? אומר החופץ חיים, כמו שאתה חוזר עם השקיות הריקות בתור חקלאי, אתה לא רואה שקיות ריקות, מה אתה רואה מול העיניים שלך? אתה רואה שדה בקמותיה, אתה רואה שדה מלאה חיטים, אתה רואה את הכל פורח, הכל מלבלב. למה? זה כוחה של צדקה. צדקה, באת עם שקית מלאה בכסף, חזרת ריק? לא חזרת ריק. אתה זרעת את הצדקה והקדוש ברוך הוא מצמיח ישועות באמצעות הצדקה הזאת. בספר חסידים, במצווה שין חף א', כותב רבי יהודה החסיד, מובא גם בילקוט הראובני בפרשה, הנותן צדקה לשם שמיים, הקדוש ברוך הוא זורעה בגן עדן. כמה תבואה יכול היה לקנות במאות הללו? קדוש ברוך הוא אומר, נתת 200 שקל לצדקה, כמה אפשר לקנות חיטים? אפשר לקנות חצי טונה, אני לוקח את החצי טונה חיטים וזורע אותם. והקדוש ברוך הוא זורע אותם בגן עדן, אומר ספר חסידים, וצומחים בכל שנה ושנה ומכניסים לאוצר ונהנים מהם בעולם הבא. אנחנו נהנה מהפירות האלה של הצדקה בעולם הבא. כותב הספר חסידים, הוא ממשיך, מביא על זה ראיה מפסוק. זהו שאמר הנביא ישעיהו בפרק סמך א', כארץ תוציא צמחה וכגנה זרעו את הצמיח, כן השם אלוקים יצמיח צדקה. יוצא שהצדקה מסמלת את עניין הזריעה. בספר ענף יוסף, בביאור על התפילה, על הקטע שאנחנו אומרים ביוצר המאורות, זורע צדקות, אומר הענף יוסף, בוא ותראה את מה שאומר המדרש, דברים רבה פרשה ג', אומר המדרש. אומרים חז"ל, מאומנותו של בשר ודם, אתה יודע אומנותו של הקדוש ברוך הוא. מעשה ברבי פנחס בן יאיר, שהדר בעיר אחת בדרום, והלכו האנשים להתפרנס שם, והיו בידם שתי שעים של שעורים, והפקידו אצלו, ושכחו אותם והלכו להם. והיה רבי פנחס בן יאיר זורע אותם כל שנה ועושה גורן וקונצם. אחר 7 שנים הלכו אותם החברים לשם לתבוע אותם ניתן להם. מיד הכיר אותם רבי פנחס בן יאיר ואמר להם, בואו ותלו אוצרותיכם, שהרי שאומנותו של בשר ודם, אתה יודע אומנותו של הקדוש ברוך הוא. אומר הספר עץ יוסף, כמו שרבי פנחס בן יאיר לקח את אותם חיטים שהשאירו לאותם שתי אנשים, זרע אותם בכל שנה ושנה, וכעבור 7 שנים נתן להם את כל האוצרות של החיטה, ככה הקדוש ברוך הוא לוקח את הצדקה שאתה נותן, זורע אותה, ולעתיד לבוא תקבל את כל מה שהקדוש ברוך הוא זרע בשבילך. אם רבי פנחס בן יאיר, אומר הענף יוסף, זרע עבור אותם אנשים את החיטים, ודאי שהקדוש ברוך הוא יזרע עבורנו ואנחנו נקצור את הפירות. אלה הדברים שאומר הענף יוסף להסביר את העניין של זורע הצדקות. הייתי רוצה היום לעמוד על נקודה אחת בתוך המכלול של מצוות הצדקה, בשתי נקודות שבסיומם נתחבר למצוות הצדקה כהכנה לקראת הימים הנוראים, ונראה עד כמה הדבר הזה חשוב, ונראה עד כמה הדבר הזה בסיסי כהכנה לקראת הימים הנוראים, וייתכן שבלי מצוות הצדקה כהכנה לימים הנוראים לא מצאנו את ידינו ואת רגלינו באפשרות לזכות בדין הבא עלינו לטובה בעזרת השם בעוד 35 יום. אז בואו נראה את הדברים בפנים, נראה עד כמה רבותינו הפליגו בשבח העניין הזה, וננסה להבין כמה וכמה יסודות. שלמה המלך במשלי כותב פעמיים, פרק אחר פרק, שצדקה תציל ממוות. והגמרא במסכת בבא בתרא בדף י' שואלת למה צריך שלמה המלך לחזור על הדבר הזה פעמיים. שלמה המלך לא חוזר על פסוק פעמיים בספר משלי, אלא אם כן יש לו איזושהי תוספת. אומרים חז"ל בבא בתרא דף י' עמוד א', אמר רבי חייא בר אבא ורבי יוחנן, לא יועיל הון ביום עברה וצדקה תציל ממוות. כתוב פרק אחרי זה, לא יועילו אוצרות רשע
וצדקה תציל ממוות. שואלים חז"ל, למה התורה כותבת פעמיים וצדקה תציל ממוות? אחת שמצילתו ממיתה משונה, ואחת שמצילתו מדינה של גיהנום. רבותיי, הצדקה מצילה א', מצילה אותך מהמוות, ודבר שני, מציל את האדם מדינה של גיהנום. כך אומרת הגמרא. אז בואו נתחיל לראות דבר ראשון, מה פירוש הדבר שהצדקה מצילה את האדם מן המוות. אומר המדרש, פרקי דרבי אליעזר, פרק ל"ד, שלושה אוהבים יש לו לאדם בחייו. קודם נראה אם כאלה אוהבים גדולים, אבל זה מה שכתוב במדרש. ואילו הם, בניו ובני ביתו, ממונו ומעשיו הטובים. אלה שלושת החברים הטובים של האדם. ובשעת פטירתו מן העולם, הוא מכנס לבניו ולבני ביתו ואומר להם, בבקשה מכם, בואו והצילוני מדין המוות הרע הזה. קורא הבן אדם, אמרו לרופאים, יש לך 48 שעות לחיות. הוא קורא לילדים שלו ואומר, ילדים, עשו טובה, אני רוצה להמשיך לחיות, תתפללו, תעשו משהו, תקראו את השמיים. מה אומרים לו הילדים? והם משיבים ואומרים לו, אבא, ולא שמעת שאין שלטון ביום המוות? אם הגיע הזמן של בן אדם, אי אפשר לברוח מזה. זהו, אין מה לעשות. תגיד וידוי וניפרד לחיים טובים ולשלום. זה נקרא בניו ובני מתו האוהבים שלו, כך כותב המדרש. טוב, הוא מבין שמהילדים שלו לא תבוא לו ישועה, יכול להיות שהם מחכים כבר שהוא יסגור את העיניים, אבל בכל אופן הוא רואה שמכאן אין ישועה, אז הוא פונה לכסף שלו. אומר המדרש, כשהוא רואה כן, מכניס את ממונו ואומר לו, הרבה טרחתי עליך לילה ויום. הוא בא ואומר לו, כסף, עבדתי עליך יום ולילה. אומר הרד"ן, מאיפה אתה יודע שעובד עליו יום ולילה? גם זה אמר שלמה המלך, והעושר לעשיר אינו מניח לו לישון. העושר לא נותן לו לישון, הוא צריך לדעת מה נעשה בבורסה פה, מה נעשה בבורסה שם, אז הוא כל הזמן עסוק מה נעשה בבורסות. הבורסה הזאת, ברגע שזאת נפתחת, זאת נסגרת, אז הוא צריך להיות ער כל הזמן. העושר אינו מניח לעשיר לישון. הוא פונה לכסף שלו ואומר, טרחתי עליך יומם ולילה, בבקשה בוא תעזור לי. אומר לו הכסף שלו, הלא שמעת? אתה לא יודע מה שכתוב גם בספר משלי, לא יועיל הון ביום עברה. כשמגיע היום שבן אדם צריך להסתלק מן העולם, מלאך המוות אי אפשר לשחד אותו, הוא לא לוקח כסף. אם הוא לא לוקח כסף, אין לך את האפשרות לשחד אותו. הוא רואה שגם הכסף שלו לא יעזור לו, נו מה יכול לעזור לו? הוא פונה למעשיו הטובים ואומר להם, בואו והצילוני מן המוות הזה והתחזקו עמי ואל תניחו לצאת מן העולם, שעדיין יש לי תוחלת אם אנצל. אני רוצה לחיות, אני עוד יכול לעשות מצוות, תנו לי את האפשרות לעשות מצוות. והם אומרים לו, לך לשלום, עד שלא תלך לשם, אנו מקדימים אותך, שנאמר, והלך לפניך צדקך, כבוד השם יאספך. לכאורה, גם המעשים הטובים שלו לא יכולים לעזור לו יותר מדי. למה לא יכולים? אומרים לו, תלך, עד שאתה תגיע, אנחנו מכינים לך את הדרך. אבל אומר שם הרד"ל, לא כך הכוונה. אומר הרד"ל שהמעשים הטובים שלו אומרים, אל תדאג, אנחנו נדאג לך שאתה תחיה. זהו שנאמר, וצדקה תציל ממוות. הצדקה היא זאת שהולכת לפני הקדוש ברוך הוא, והיא זאת שמלמדת עליו זכות. ריבונו של עולם, תציל את הבן אדם הזה, הוא רוצה עוד לעשות צדקה, רוצה עוד לעשות חסד. עדה עוד הכתיב צדקה תציל ממוות. אם ככה רבותיי, יוצא שמצוות הצדקה היא המגינה על האדם. אבל אמרנו שכתוב פעמיים וצדקה תציל ממוות. אחד כדי להינצל מהמוות, והשני כדי להינצל מדינה של גיהנום. מאיפה אנחנו לומדים שזה להינצל מדינה של גיהנום? בואו נלמד פסוק שנאמר אותו בעזרת השם מחר בלילה בשולחן שבת, פסוק שמופיע בפרק האחרון בספר משלי, שכל בעל שר לרעייתו, הפיוט של אשת חיל מימצא. בפיוט הזה, שהוא בעצם ההספד שאמר אברהם אבינו על שרה אמנו, כמו שכתוב במדרש תנחומה פרשת חיי שרה, ויבוא אברהם לספוד לשרה ולבכותה, שואלים חז"ל איזה הספד אמר אברהם אבינו על שרה אמנו, אומרים חז"ל אמר את הפיוט אשת חיל מי ימצא, אבל לא היה מי שכתב את זה, והפיוט הזה נשכח, ושלמה המלך העלה אותו מחדש, מופיע בפרק האחרון בספר משלי. שם זה מבוסס על האלף בית, באות כ' כתוב כך, כפה פרסה לעני וידיה שילחה לאביון, ואחרי זה כתוב לא תירא לביתה משלג,
כי כל, כי כל ביתה לבו שנים. כך כתוב בפסוק בספר משלי, באות חף ובאות למד. לפני שאני אקרא מה שכתוב ברשי על זה ובמדרש הזה, אני רוצה לספר סיפור יפה שראיתי בשתי ספרים, האחד בספר אוצרות התורה והשני בספר להתעדן באהבתך, בשניהם כתוב אותו סיפור. הבית הלוי בצעירותו נכנס לבקר בבית העלמין של בריסק. הוא נכנס לבית העלמין של בריסק ומצא שם שתי מצבות סמוכות אחת לשנייה. על אחת כתוב כפה פרסה לעני, ועל השנייה כתוב ידיה שילחה לאביון. הוא נסע להנברר מה זה שתי מצבות אחת סמוכה לשנייה, על כל אחד כתוב חלק מפסוק, מה זה השילוב הזה. הוא הלך לראש חבר קדישה שם בברית ושאל אותו לפשר דבר, הוא אמר גם אני לא יודע, בוא נפתח את ספר החבר קדישה, שם יש כל אחד עם הסיפור שלו מי זה ומה זה, וכך נדע מה קרה. הוא פתח את הספר של החבר קדישה, כתוב שם כך, היו שני שותפים שיחזיקו את כל ענייני הצדקה של בריסק. מה שהיו צריכים בצדוקה בבריסק הם נתנו. צריכים למקווה נתנו, צריכים לבסטף של נתנו, אחנוזסקאלה נתנו, כולל נתנו. כל מה שצריך לצדקה הם נתנו. במשך שנים הם החזיקו את כל ענייני הצדקה בעיר בריסק. רחמנא ליצלן, הם ירדו מנכסיהם. ירדו מנכסיהם שניהם. לא היה להם כסף, עשו עסקה אחת כושלת ואיבדו את ממונם. הבנקים חנקו את האשראי, לא נתנו להם אשראי וירדו מנכסיהם. נו, עכשיו הם צריכים כסף, אין להם כסף. אבל העניים באו, הם לא ידעו שירדו מנכסיהם, והעניים באו לבקש כסף. אמרו, כסף אין לנו, אבל יכולים לתת לכם סקיות חמדה שיש בבית. נתנו להם כלי כסף, את הפמותים, את הגביע, נתנו כל מיני דברים שהיה שם בויטרינה, נתנו את התמונות עד שנשארו גם בהריון וריאה, גם זה לא נשאר, שום דבר לא נשאר. בקיצור, האחים האלה היו צריכים להגיע לבית התבשיל המקומי כדי לקבל אוכל. רחמנא ליצלן, היו למעלה בגלגל והגיעו למטה לשאול תחתית. יום אחד שתי עניים מהסביבה, לא ידעו שהם ירדו מנכסיהם, באו דפקו על הדלת, דופקים על הדלת, מבקשים תמיכה. אומר אחד השותפים, אומר, מה אני יכול לעזור לכם? כמוני כמוכם. אני, אתם עניים, אותו דבר, אני לא יכול לעזור לכם. ירדנו מנכסינו, אנחנו לא יכולים לעזור. יצר, העניים שתי עמדו על הדלת, ממש נבהלו, אומר, מה, ירדתם מנכסיכם? כן. אשתו של אחד השותפים אומרת לבעלה, היא שמעה שהגיעו עניים, כבר מזמן כבר לא דפקו עניים על הדלת, כי ידעו כולם שהם ירדו מנכסיהם. אומרת לבעלה, בעלי, היום חיפשתי משהו בבוידם, מצאתי כף אחת מזהב. נשאר לנו מהסט של פסח, מכרנו את הסט כבר, אבל כף אחת מזהב נשארה משום מה בבוידם. אם אתה רוצה, או שאנחנו נמכור את זה מחר לצורף, ונקבל אנחנו את הכסף, יהיה לנו מה לאכול, או שתיתן את זה לעניים. נו, אנשים שרגילים לתת, החליטו לתת את גם את הכף הזאת, לתת אותה לעניים. אומר הספר אוצרות התורה, אבל יש שם שתי עניים. אני אחד אומר, תביא לי את הכף, אני צריך כסף, ואני אשר אומר, תן לי את הכף, אני צריך כסף. ואיפה הם יודעים? שופטים הם לא יודעים להיות, אנחנו לא יודעים לדון. באתם שתיכם ביחד, נקשתם שתיכם על הדלת, אנחנו חייבים לתת לשניכם בשווה. מה יעשו? החליטו השותפים לשבור את הכפית לשתיים. את הידית לתת לאחד, ואת הכף לתת לשני. וכך היה, חילקו את הכף לשתיים, נתנו לזה יד ולזה נתנו את הכף. הוא מספר שמה שהיות והמצב של בריסק, כולם נתנו את יהבם באותם שניים, עשו עליהם תפילה מיוחדת בבריסק, והם ברוך השם חזרו בחזרה לאושרם ונהיו עשירים עד יום מותם. כתוב בספר החבר קדישה של בריסק, כתוב שלאחר מותם המעשה הזה שהם חילקו את הכפית האחרונה שהייתה להם מזהב, חילקו את זה לשני עניים, הנציחו את זה על המצבה שלהם. מה כתבו? כפה פרסה לעני, אחד קיבל את הכף והשני ידיה, הוא קיבל את הידית. כל אחד קיבל חלק אחד מהכף הזאת. כדי להנציח את המעשה הזה, כתבו את זה על המצבה שלהם. כך כתוב בספר אוצרות התורה. רבותיי, מה זה כפה פרסה לעני וידיה שילחה לאביון? לא תירה לביתה משלג, כי בכל ביתה לבו שנים. אומר שם רש"י במקום. יש שתי חלקים בגיהנום. אני לא הולך עכשיו לדבר על הגיהנום, בגלל שנמצאים באמצע החופשה, וזה לא, אני לא רוצה להרוס לאף אחד את החופשה. נשמור את זה לזמנים אחרים, לא שאין גיהנום בחופשה, הגיהנום לא נסגר רק בשבת, אז ממילא הוא עובד גם בחופשה. אבל היות ואנשים פה נמצאים חצי בוויקנד כזה, זה זמן שלא זמן לדבר על הגיהנום, זה לא להרוס לכם את החופשה.
הגיהנום בעזה, כן. אמרו לי ששם פתחו סניף של הדף היומי, לא מוחמד דף, לא? טוב. מה שנוגע אלינו, רבותיי, מה שנוגע אלינו, אני רוצה לקרוא רש"י. הרש"י נמצא על הפרק הזה, פרק ל"א בספר משלי, ועל הפרק הזה, אחרי שרש"י גומר להסביר את כל הפרק, מביא רש"י עוד דבר אחד. כותב רש"י: לא תירא לביתה משלג, שדנים בו הרשעים מאש לשלג. בגיהנום, תכף אנחנו נראה מה כתוב במדרש, ישנו חלק אחד שדנים את האדם באש, ויש חלק אחד שדנים את האדם בשלג. אומר המדרש, אומר דה שלמה המלך, לא תירא לביתה משלג. אישה או איש שנותנים צדקה, כמו שכתוב, כפה פרסה לעני וידיה שילחה לאביון, לא צריכה לפחד מהגיהנום של השלג. למה? כי כל ביתה לבוש שנים. אומר רש"י, אל תקרי שנים אלא שניים. מה זה שניים? פתוח תפתח, נתון תיתן, הנק תעניק. כל אלה שמופיעים בכפולה, פתוח תפתח, הנק תעניק, כל זה מציל את האדם מהגיהנום של השלג. אומר רש"י, ועיין בתנחומה בפרשת ראה. אז בואו נפתח את התנחומה בפרשת ראה. האמת היא שצריך לדבר עליו, אם אני לא אשכח, אז אני אדבר על זה בלי נדר, אולי בפרשת נויח, כי זה קשור לעניין של דור המבול, איך הם נידונו, אם נידונו באש או נידונו, יש כמה דעות איך הם נידונו, אז זה קשור לזה, אולי בלי נדר, נדבר על זה פרשת נויח. אומר המדרש, מופיע תנחומה, פרשת ראה, אות י' ג', עשר תעשר, זה שאמר הכתוב לא תירא לביתה משלג, כי כל ביתה לבוש שנים. חזקיה אמר, משפט רשעים בגיהנום 12 חודשים, שישה חודשים בחמה ושישה חודשים בצינה. שישה חודשים נידונים באש ושישה חודשים נידונים בקור. בתחילה הקדוש ברוך הוא מכניסם בחמה והם אומרים זוהי גיהנום של הקדוש ברוך הוא. אחר כך מוציאן לשלג והם אומרים זוהי צינתו של הקדוש ברוך הוא. זה החום של הקדוש ברוך הוא וזה הקור של הקדוש ברוך הוא. בתחילה הם אומרים ה, כך כתוב כאן, ה, כתוב כאן שני ה'ים, שנכנסים לחור, ה, זה חם, זה חם. אז זה ה. ולבסוף, כשמכניסים אותם לשלג, הם אומרים וואי. לא יודע למה כאן ה וכאן וואי, אבל יש כאן כמה דעות. יש אחד, ספר אחד, שערי אוירו, הוא מדבר למה וואי ולמה כאן אומרים וואי. אני חושב שאם מחברים את שניהם, זה אוי וואי, זה מה שהמקור של זה. הוא שאומר דוד המלך, ויעלני מבור שאון, מתית היוון, ממקום שאומרים בו וי וי. והכאן הם משלימים את עצמם? רבי יהודה ברבי אומר, בשלג, הדאו דכתיב, בפרש שדי מלכים, בת השלג בצלמון. השלג הוא הצלמוות שלהם. יכול אף לישראל? תלמוד לומר, כי כל ביתה לבוש שנים. שנים, שניים. מילה ופריאה, ציצית ותפילין, הענק תעניק, פתוח נתון תיתן, פתוח תפתח, עשר תעשר. לפיכך משה מזהיר את ישראל עשר תעשר. אומר המדרש תנחומה, בזכות מצוות הצדקה, שמופיע כפול, פתוח תפתח, נתון תיתן, הווה תאוויתנו, הענק תעניק, המצוות האלה שכתוב בכפול מצילים את האדם מדינה של גיהנום. אם ככה נוכל להבין מה אומרת לנו הגמרא. למה כתוב פעמיים וצדקה תציל ממוות? אחת, להציל את האדם מהמוות עצמו, והדבר השני שאומרים לנו חז"ל, להציל אותו מדינה של גיהנום. רבותיי, אני רוצה להתקדם לעוד נקודה אחת. הצדקה לא רק שמצילה את האדם מן המוות. הרמב״ם אומר שאין אדם מעני מן הצדקה. אדם שנותן צדקה, אומר הרמב״ם, הבטחה שאדם לא נהיה עני מזה. אומר הספר אוהל מוישה, תבין על פי זה דבר נפלא ביותר. אם חז"ל מגלים לנו שאדם לא נהיה עני מן הצדקה, נוכל להבין דבר שאמר דוד המלך בתהילים, שנאמר אותם בעזרת השם ביום שלישי ורביעי הבאים עלינו לטובה, ראש חודש. לא אמות כי אחיה ואספר מעשיה. שואל הספר אוהל משה, מה זה לא אמות כי אחיה? אם אני לא אמות, ממילא אני אחיה. אין מצב כזה של אחד שהוא חי ומת, אין דבר כזה ביחד. מה מבקש דוד המלך לא אמות כי אחיה? אומר הספר אוהל מוישה, הגמרא אומרת במסכת נדרים, ששלושה חשובים כמת. בין אלה שחשובים כמת, אומרת הגמרא, זה אני. אני חשוב כמת. אם אני חשוב כמת, יש אפשרות לבן אדם להתהלך כאן, בארצות החיים, להלך על שתי רגליו,
ולפעול כל האיברים שלו עובדים, ואף על פי שהוא חי ונושם ובועט, הוא נקרא בשם מת. למה הוא נקרא מת? כי הוא אני. יוצא שאני חשוב כמת. אם אני חשוב כמת, אומר דוד המלך, ריבונו של עולם, אני מבקש ממך. לא אמות, אני לא רוצה למות, אבל אני מבקש לך כי יחיה. כי ישנם בני אדם שהם לא מתים, אבל הם מתים. למה הם לא מתים והם מתים? כי הם עניים ואני חשוב כמת, אז אני יכול להגיע למצב שאומנם לא אמות, אבל אני אמות מזה שאני אני אהיה אני. אומר דוד המלך לקדוש ברוך הוא, לא אמות כי יחיה, אני מבקש לך לא רק למות, אלא גם לחיות, לחיות פירוש דבר שלא להיות אני. אומרים המפרשים על פי זה, וצדקה תציל ממוות, כתוב פעמיים. אמרנו, אחד מציל אותו מן המוות, ואחד מציל אותו מדינה של גהנום. אבל יש עוד פעמיים שכתוב שם המוות. מה זה עוד פעמיים שכתוב שם המוות? וצדקה תציל ממוות, הראשי תיבות של זה, זה גם כן מוות. גם הראשי תיבות, וצדקה זה וו, תציל זה תף, ממוות זה מם, זה גם כן מוות. אז יוצא שזה חוזר על עצמו. חוץ מזה שזה כתוב פעמיים, אחד שמציל אותו מן המוות, אחד שמציל אותו מדינה של גיהנום, אבל מופיע עוד מוות שם. אז איך אתה מצרף אותם? אומרים רבותינו, זה בא להציל אותך לא רק מן המוות הפיזי, זה בא להציל אותך גם ממוות שחזל קוראים לו מוות. כמו שאומרים חזל, אני חשוב כמת. ברגע שאתה נותן צדקה, גם אתה ניצל מהעניין של העניות, כמו שאומר הרמב״ם. אין לך אדם שנהיה עני כתוצאה ממצוות הצדקה. מאיפה לומדים את זה? מוצדקה תציל ממוות. שהראשי תיבות של הוצדקה תציל ממוות זה גם כן מוות. להציל את האדם שאני חשוב כמת, הוא ניצול על ידי מצוות הצדקה. אם אלה הדברים בסייעתא דשמיא, נוכל להביא את דברי הזוהר. הזוהר שואל, מה הכוח שיש במצוות הצדקה להציל את האדם מן המוות? כותב הזוהר פרשת השבוע. ובגין כך, הוצדקה תציל ממוות דעני חשוב כמת. אני נחשב מת. והוא מחי אליי. ברגע שהאדם נותן לו 200 שקל, הוא מחיה אותו. אם אתה מחיה אותו, הופכי קודשא בריך הוא מחי אליי. כמו שאתה החיית את העני ב-200 שקל, כשאתה תגיע למצב שתצטרך סייעתא דשמיא להחיות את עצמך, איך תזכה לזה? תזכה לזה באמצעות המצווה של הצדקה. בספר שבילי פנחס מצאתי שאלה יפהפייה. הוא שואל, למה התורה במצוות הצדקה חוזרת כל הזמן על העניין של פתיחת היד? אומרת התורה, פתוח תפתח את ידך. אומרת התורה, ולא תקפוץ את ידך מאחיך האביון. כל הזמן מדברים על היד של האדם. הוא שואל, מה זה קשור ליד? ממתי המצווה קשורה ביד? כתוב, צריכים לקחת פרי הצדר וכפות מחים וענף עשבות וערפי נחל. כתוב בתורה, ולקחתם לכם ביד. כתוב בתורה, ולקחתם לכם. אז מה חשבת, שתיקח את זה ברגל? בטח תיקח את זה ביד. אז למה צריך לכתוב? הפתוח תפתח את ידך לאחיך האביון. תכתוב, תיתן צדקה לאחיך האביון. תיתן את זה עם היד, תיתן את זה עם הרגל, מה זה משנה? תיתן לו צדקה. למה התורה כל הזמן מדברת על היד? אחרי שראיתי שם את השאלה, מצאתי על זה שתי תשובות. האחד של הרב גלינסקי, זכר צדיק לברכה, הוא כותב שהתורה כותבת פתוח תפתח את ידך, כי התורה ידעה שהדורות השתנו. כותב הרב גלינסקי, בדור שלנו השתנו הצבעים. אומר פעם, כך הוא היה אומר, בדור שלי היו נותנים נשיקה לספר תורה עם הפה וצדקה היו נותנים עם היד. אומר, היום השתנו הצבעים, נשיקה לספר תורה נותנים עם היד וצדקה נותנים עם הפה. השתנו הצבעים, הוא אומר. לכן אומרת התורה, פתוח תפתח את ידך, אומר, אל תפעיל את הפה שלך בצדקה, תן את זה עם היד. לכן התורה, כי התורה ידע שאנשים משתנה הטבע, ולכן יתנו יתחילו לתת צדקה עם הפה. כותבת התורה, פתוח תפתח את ידך. טוב, בא הגואל מווילנה, כך מופיע בספר פניני משולחן הגרו. אומר הגאון מווילנה, התורה כותבת צריכים לצאת צדקה די מחסורו אשר יחסר לו. מה זה די מחסורו אשר יחסר לו? אומרים חז"ל, עשיר שירד מנכסיו, צריכים לתת לו אפילו סוס לרכב עליו ועבד לרוץ לפניו. הצדקה נידונה כל אדם לפי מה שהוא צריך. אז אדם שהיה עני מרוד, אתה נתן לו 500 שקל, יש לו מה לעשות את השבת. עשיר תיתן לו 500 שקל, זה רק מה שעולה לו הפיצוחים. אומרת התורה, די מחסורו אשר יחסר לו כל אחד מה שחסר לו. אומר הגאון מווילנה, אם אתה נמצא עם יד סגורה, כל האצבעות שוות. כשהיד שלך סגורה, כל האצבעות אותו דבר. אבל כשאתה פותח את היד, אתה רואה שיש הבדלים בין הגובה של האצבעות. אומרת התורה, פתוח תפתח את ידך. תראה שיש הבדלים בין אחד לשני. לא כל העניים שווים. כל עני יש לו את הדבר הייחודי שלו.
לכן כותבת התורה, פתוח תפתח את ידך, כדי שאנחנו ניתן לכל עני את הצרכים שלו. כך כותב בפנינים שולחן עגרו, בספר פניני קדם, הוא מביא את זה בשם הרב זרח משקלו. אבל ראיתי את הדברים מפורשים בדברי הגאון מווילנה. שאלתו של הספר שבילי פנחס, שאלה נפלאה, למה התורה מדברת כל הזמן על פתיחת היד? בדברים שלו שם הוא מביא את דברי הזוהר בתיקוני זוהר, בהקדמה ב'. מביא הזוהר פסוק שמופיע בספר משלי פרק למד, פסוק חף א', תחת שלוש רגזה ארץ ותחת ארבעה, ארבע לא תוכל שאת, תחת עבד כי ימלוך, נבל כי יסבא לחם, תחת צנועה כי תיבעל ושבחה כי תירש גבירתה. אלה הדברים שאומר שלמה המלך. אומר הזוהר, מה זה נבל כי יסבא לחם? אומר הזוהר, הכוונה לקמצן. קמצן שיש לו כסף, לא שחסר לו כסף, יש לו כסף. עובר לידו עני והוא לא נותן לו צדקה. הוא נקרא בלשון שלמה המלך נבל כי יסבא לחם. אומר הזוהר, ובהוא שעתה שעובר העני לידך ואתה לא פותח את היד ונותן לו צדקה, נבל בממוני, בהוא צ'אטה, רק זה שכינה, שכינתה על נבל, כי יסבא לחם. באותו שעה שעובר לידך אני ואתה לא נותן לו צדקה, השכינה כועסת עליך. דאי הוא קמצן, נבל בממוני, נבל שמי. הקמצן, אומר לנו הזוהר, לזה התכוון הפסוק, נבל כי יסבא לחם. דלאוי הוא נדיב, הוא לא מתנהג במידת הנדיבות. ולאוי הוא מזרע דאבהן, הוא לא מהזרע של האבות הקדושים. דאית מר עליי, הוא אמר עליהם דוד המלך בתהילים, נדיבי עמים נאספו עם אלוהי אברהם. רבותיי, זה הפרק שאומרים אותו לפני תקיעת שופר, למי שזוכר, שבע פעמים למנצח, נדיבי עמים נאספו עם אלוהי אברהם. אם ככה אומר הזוהר הקדוש, בשעה שעובר אני ליד קמצן, ולא שאין לו כסף, יש לו כסף, אבל הוא בולם את ידו, הוא לא פותח את היד שלו, הוא נקרא בפי הקדוש ברוך הוא נבל כי יסבא לחם. הקמצן השם שלו נבל. אומר הרמב״ם, אדם שהוא אכזרי ולא נותן, צריך לבדוק אחר הייחוס שלו. כך אומר הרמב״ם, הבאנו בתחילת השיעור. הרמב״ם לקח את זה מדברי הזוהר. אומר הזוהר, נבל כזה שלא פותח את היד, לא יהיו מזרע דאבן, הוא לא שייך לזרע אבות. דאית מר עליו, נדיבי עמים נאספו עם אלוהי אברהם. אם עסקנו כבר בקמצן, הייתי רוצה לתת לכם פרפרת יפה שראיתי בספר והיגדת, של הרב גלינסקי, זכר צדיק לברכה. הוא כותב שפעם נפגשו שתי קמצנים, אחד עם השני. אומר הקמצן אחד לשני, אומר, תשמע, אנחנו אין לנו חיים לא בעולם הזה וגם לא לעולם הבא. אין, הפסדנו, אומר, אין לנו חיים. אומר לו הקמצן הראשון, למה אתה אומר ככה? למה אתה אומר שאין לנו חיים? אומר, אנחנו חיים בזבל, הוא אומר. אנחנו ביום שישי מחכים עד ארבע אחרי צהריים, הולכים לשוק. למה בארבע? כי שעה לפני סוגרים את השוק, מוכרים עגבנייה בשקל, מוכרים לפפון בשקל, תפוחי אדמה בשקל, במקום שיקחו את זה, אין להם קרו. לפני שהולכים לפח, אז מוכרים את זה בשקל. עד בצהריים אנחנו לא יושבים, אנחנו עובדים עד שתיים וחצי, בשתיים וחצי, במקום ללכת הביתה, להתכונן לשבת, הולכים לשוק. אז אם אחד אין לו כסף עושה את זה, אין לו כסף, אין מה לעשות, הוא מנסה לחסות. אנחנו מלאים בכסף, הוא אומר לו. כדי לחסור, במקום לשלם על עגבנייה 4 שקל, משלמים שקל. בשביל זה אנחנו לא אוכלים, בשביל זה אנחנו לא יושנים, יושבים שם ליד השוק, מחכים שיתחיל ההוזלה. בבית, הוא אומר, אנחנו לא יושבים עם נאון גדול שיעשה לנו אור. יושבים עם כזה אור קטן, למה? לחסוך את השקל שעולה האור. מזגן, אומר, מן דחר שמי, אומר. מדליקים את המזגן רבע שעה, ואחרי זה מדליקים ונטילטור, שיעשה לנו קצת רוח. הכל לחסוך בחשמל. חיים בזבל, הוא אומר לו. איזה חיים אלה? נו, אומר לו, ומה הבעיה בעולם הבא? וגם עולם הבא אין לנו. עובר צדקה, עובר אני לידינו, אנחנו לא מסוגלים להכניס את היד לכיס ולהוציא כסף. אנחנו לא מסוגלים. כתוב, צדקה תציל ממוות, צדקה תציל מדינה של גיהנום. אין לנו לא את זה ולא את זה, אנחנו קמצנים. חולים ממש, זה מחלה. טוב. רבותיי, פעם נפגשתי עם קמצן אחד. נפגשתי. שאלתי אותו, מה התכונה הזאת? הוא אמר לי, רבותיי, ככה הוא העיד בעצמו. הוא אומר, אני עשיר עצום, לא מסוגל, לא מסוגל לתת כסף. הוא אומר, בסוף אני נותן. אבל כשאני נותן, הוא אומר, אני מרגיש שאני תורם איברים.
לא מחול. נתתי למישהו, חתכתי אצבע ונתתי לו. כך הוא הסביר לי את המחלה הזאת שנקרא קושי לתת, זה קמצן. רבותיי, אומר לו הקמצן השני, כך אומר רב גלינסקי, אומר, עזוב אותך, צא מזה, צא מזה, החיים שלנו הכי יפים. אומר לו, תגיד, תודה, נכון, אנחנו הולכים בארבע אחרי צהריים לקנות מלפפונים בזול, נכון, אנחנו יושבים באור קטן, נכון, אין לנו מזגן, אבל תודה, הוא אומר לו, שמגיע דף חשבון מהבנק, ואתה רואה את היתרת זכות, זה שווה את כל העינויים. איזה גשמק מגיע הדף מהבנק, אתה רואה במפורט יוסף, איך הבנק ברוך השם תופח ועולה על גבינו מחודש לחודש, כל המשכורת נכנסת תוכנית חיסכון, הכוח לפצמר, הכוח לישיש, הכוח לבקשיש, ברוך השם, אתה רואה כמה חסכת, אין לך הנאה יותר גדולה מזאת. טוב, בקשר לעולם הבא הוא אומר לו, אל תדאג, אומר, אני גם חשבתי על זה ומצאתי פתרון לעניין. מה הפתרון? אומר לו, נדרתי נדר שאני לא מושיט יד לאף אחד בשום מצב. אז זה נדר על הכל. מי שנותן לי שלום אומר, אני לא מושיט את היד. מי שאומר לי, תן תעזור לי לקום מהכיסא, אני לא מושיט לו את היד. מה אני מבקש דקה, אני לא מושיט לו את היד. זה מסגרת הנדר הכללי, אז אני לא נותן לו צדקה. אמר לו החבר שלו, זה פטנט נפלא, אבל מי אמר לך שהקדוש ברוך הוא יקבל את זה? אתה החלטת שהנדר הזאת מצוין, אבל מי אמר לך, תבוא למעלה, אולי זה לא יתקבל. הוא אומר, אתה יודע מה? בוא נעשה ממנו ככה, הוא אומר לו, בוא נעשה בינינו הסכם. מי שמת ראשון, עולה למעלה וחוזר עם תשובה, אם הפטנט הזה עוזר או לא. אומר לו, רעיון טוב, תן לי תקיעת כף. אומר לו, אמרת לך, לא נותן יד לאף אחד. לא נותן יד. אמרתי לך, לא נותן יד. לא נותן יד, אני מבטיח לך בהם צדק שאני מגיע. טוב. חלפו כמה חודשים, הלך לעולמו הקמצן בן פורת יוסף, נשאר עם פוכתות לשמחת בני משפחתו. בקיצור, עובר שבוע, שבועיים, שלושה, ארבעה, כותב הרב גלינסקי, אחרי חודש הוא חוזר, פניו כשולי גדרה, שחור לגמרי. שחור! הוא בא לחבר שלו באמצע הלילה, הוא ליבה לו, אתה אומר, תראה איך אתה נראה, כולכם מפוחם, מהגיהנום בטח. הוא אומר, לא נכון. אתה רואה, אמרתי לך שלא עוזר הפטנט הזה שלך, שנדרת הנדר שלא תיתן את היד. הוא אומר, תשמע, הפטנט עובד. הפטנט עובד, אני רוצה אבל להזהיר אותך. מה קרה עם הפטנט עובד, מה יש לך להזהיר אותי? הוא אומר, תשמע, אני נדרתי נדר שלא נותן יד לאף אחד ולא נתתי צדקה והפטנט עבד. רק מה היה? הוא אומר, לפני שש שנים הייתי בחופשי רטון, שערה הייתה בים, חשבתי אני מת, שתיתי חצי לוק של מים מהמי שהיה, אבל בוא, אני הולך למות. עד יצילו, הצילו, הצילו, פתחתי את הידיים, אחד צועק, אלו, אני אליך, מתחיל לשחות, שוחה, שוחה, תן לי את היד. תן את היד, אני מוציא. אמרתי, אבל נדרתי שלום, תן את היד. אחרי, טמבל, אתה תמות, תן לו את היד. נתתי לו את היד, משך אותי, הוציא אותי. עליתי לשמיים, הראו לי את הסרט הזה. הראו לי את הסרט, אמרו לי, נו, הנה. ראית? נתת לו את היד. נדרת נדר שלא תיתן את היד, נתת לו את היד. אומר, מה אתם רוצים? הייתי בפיקוח נפש. הלכתי למות, נתתי לו את היד. אמרו לי, בשמיים, כבר שלמה המלך אמר, צדקה, תציל ממוות. אם אתה נותן לעני, אתה ניצל מן המוות. מה זה משנה אם אתה בחוף הים או לא בחוף הים? תיתן לעני. בזה סתמו לי את הנדר. הראו לי שהושטתי את היד לים, בים לא עזר לי יותר כל התירוצים. אומר לו החבר שלנו, אמרתי לך זה לא עוזר. לא, לא אומר זה עוזר, אבל אני רוצה להזהיר אותך דבר אחד, תידור נדר, אבל תבטיח לי שאתה לא הולך לים. הנדר עוזר, הוא אומר, אבל לא יקרה לך מצב כזה שאתה הולך לים ומישהו ימשוך לך את היד. כך כותב הרב גלינסקי בספר שלו והגדת. רבותיי, נחזור בחזרה לדברים של השביל לפנחס. אומר השביל לפנחס, למה התורה כותבת יד, עוד פעם יד פתוח, תפתח את ידך, עוד פעם יד ועוד פעם יד. אומר קיין בספר שנקרא יד יוסף לרבי יוסף צרפתי. אומר רבי יוסף צרפתי, המדרש אומר בספר קהלת, מדרש רבה פרשה ה' אות י' ד', תני בשם רבי מאיר, כשאדם בא לעולם ידיו קפוצות, כלומר כל העולם שלי הוא, ואני נוחלו, וכשהוא נפטר מן העולם, ידיו פשוטות, כלומר לא נחלתי מהעולם הזה כלום. אומר המדרש, בשעה שאדם נולד, הידיים שלו סגורות, בשעה שהוא נפטר לבית עולמו, הידיים נפתחות. אומר רבי יוסף צרפתי,
מתחנן הקדוש ברוך הוא אל הבן אדם, פתוח תפתח את ידך לאחיך האביון, תפתח את היד שלך לפני שזה ייפתח על ידי שאני אפתח לך את הידיים. כשאני אקח לך את הנשמה, ממילא היד שלך תיפתח. לכן הוא אומר, פתוח תפתח כשהיד שלך עוד חמה, תיתן לעני את הצדקה. כך כותב רבי יוסף צרפתי. רבותיי, אם אלה הדברים בסייעתא דשמיא, אני רוצה להתחיל לסגור את הפינות לכיוון חודש אלול הבא עלינו לטובה. מצוות צדקה היא המצווה שהייתי אומר מקיפה את ה-40 יום הבאים עלינו לטובה, החל מראש חודש אלול ועד מוצאי יום הכיפורים. למי שאומר את כוונות השם, כוונות השם שאומרים אותם בברוך אתה השם מקדש ישראל וראשי חודשים, הכוונה של החודש, חודש אלול, לכל חודש יש כוונה משלו, הכוונה של החודש הזה וצדקה תהיה לנו, כי סופי תיבות הוויה. יוצא שכוונת חודש אלול בכוונת שם ההוויה נמצאת בפסוק וצדקה תהיה לנו כי. אחד הרמזים של החודש הזה, ידוע לכולם, אלול זה ראשי תיבות של איש לרעהו ומתנות לאביונים. אחד הדברים המבססים את החודש הזה זה העניין של מתנות לאביונים. רבותיי, כולנו נצעק בקול גדול גם בראש השנה ונחזור על זה גם ביום הכיפורים, ותשובה ותפילה וצדקה מעבירים את רוע הגזרה. בשלמה תשובה, מובן, אדם שב בתשובה, זה קורע את רוע הגזרה, זה לא אותו בן אדם שהיה כאן. תפילה, כולנו יודעים את הכוח של תפילה. והתחנן אל השם בעת ההיא לאמור, אמרנו אין תפילה שחוזרת ריקם. מה הכוח של צדקה? למה לא כתוב ותשובה ותפילה ותפילין? למה לא כתוב ותשובה ותפילה וציצית? מה זה דווקא מצוות הצדקה? התשובה לכך היא פשוטה. כי הגמרא אומרת, ארבעה דברים מקרעים גזר דינו של אדם. אחד מהם, אומרת הגמרא, הראשון שבהם, זה צדקה, שנאמר הוא צדקה תציל ממוות. בא הרמב״ם, והרמב״ם בהלכות תשובה, ואני רוצה להקריא את הרמב״ם, פרק ב' הלכה ד', רמב״ם בהלכות תשובה. מדרכי התשובה, להיות השב צועק תמיד לפני השם בבכי ותחנונים, ועושה צדקה כפי כוחו. אדם שחוזר בתשובה, אומר הרמב״ם, צריך לעשות שני דברים. א', לצעוק ולתת צדקה. רבותיי, מה הקשר בין אדם ששב בתשובה על עוונות של לשון הרע, אדם ששב בתשובה על עבירות של רחמנא ליצלן חילול שבת, מה זה קשור למצוות הצדקה שהרמב״ם אומר, יעשה תשובה וייתן צדקה כפי כוחו? רבותיי, זה לא רק זה. הרמב״ם, בהלכות תשובה, פרק ג' הלכה ד', הוא כותב על מה המשמעות של הימים שבין כסל לעשור. כותב הרמב״ם, ומפני עניין זה נהגו כל בית ישראל להרבות בצדקה ובמעשים טובים ולעסוק במצוות מראש השנה ועד יום הכיפורים, יתר מכל השנה. הרמב״ם יכל לכתוב שנהגו ללמוד תורה ולהרבות במעשים טובים. הרמב״ם מדגיש להרבות בצדקה בימים האלה. רבותיי, מה מונח בעניין הזה של הצדקה ומהי ההכנה הגדולה לקראת ראש השנה ויום הכיפורים הבא עלינו לטובה? הייתי רוצה ברשותכם לעמוד על שני רעיונות נשגבים שיכניסו אותנו לעניין של מצוות הצדקה ולהכנה שלנו לקראת הימים הנוראים. במשך חוכמה, בפרשת אמור, שואל המשך חוכמה שאלה נפלאה, פשוט פלא מופלא. בפרשת אמור יש לנו את סדר המועדות שבתורת כהנים. בסדר המועדות שבתורת כהנים מופיע כל המועדות, מתחילים מפסח, מפסח עוברים לספירת העומר, אחרי זה חג השבועות. אחרי שהתורה מדברת על חג השבועות, פתאום מזכירה התורה מצווה שכל אחד שואל את עצמו, מה זה קשור לכאן? אומרת התורה, ובקוצריכם את קציר ארציכם, לא תחלה פאת צדך בקוצריך, ולקט צירך לא תלקט. לעני ולגר תעזוב אותם, אני השם אלוקיכם. שואל המשך חוכמה, מה נכנס כאן בתוך פרשת המועדות, מה נכנס כאן מצוות לקט ופאה, מה זה נכנס כאן? מה בתוך, אתה מדבר איתי עכשיו על החגים, תכתוב את החגים, תגמור, תכתוב לי על העניין של לקט שכחה ופאה. מה זה נכנס לי פה באמצע פרשת המועדות? שאלה ששואל המשך חוכמה, שאלה נפלאה ביותר. אומר המשך חוכמה דבר נפלא, המדרש בויקרא רבה פרשה כ"ט עוד ב', אומר המדרש,
כי אעשה קלה בכל הגויים, אומר המדרש. זה פסוק שמופיע בספר ירמיהו בפרק למד פסוק י' א'. כל הגויים שמחלים שדותיהם אעשה קלה, אך אותך, אומר הקדוש ברוך הוא, את כנסת ישראל, לא אעשה קלה. למה? אתה שאינך מחלה שדותיך לא אעשה קלה. הדאו דכתיב, לא תחלה פאת שדך. בא משך חוכמה ואומר כאן דבר נפלא ביותר, רבותיי, שימו לב איזה יסוד אדיר. כולנו נעמוד בדין בראש השנה, אומר המשך חוכמה. הקדוש ברוך הוא קבע שיום הדין יהיה ביום א' בחודש תשרי. מי נידון ביום הזה? כל באי עולם עוברים לפניו כבני מרון, כל באי עולם. אין אחד שלא עובר. גם הסינים וגם ההודים וגם כולם עובדים. העם היהודי זה עם שממליך את הקדוש ברוך הוא, אבל כולם עוברים. כל באי עולם עוברים לפניו, כל באי לפני הקדוש ברוך הוא כבני מרון. ועל המדינות בו יאמר, איזו לחרב, איזו לרעב, איזו לסובע, הכל נידון שמה. אומר הפסוק בספר תהילים, והוא ישפוט תבל בצדק, ידין לאומים במישרים. הקדוש ברוך הוא יושב על כיסא הצדק ודן את כל האומות כולם. בוא נקרא מה אומר המדרש, אני מקריא את דברי המדרש, והעיקר הבא פרשה חפתת עוד ב', המילים שאני מקריא זה לא שלי, אני מקריא את דברי המדרש. אז אני מקריא את דברי המדרש, הבאתי את המקור, והעיקר הבא, פרשה חפתת עוד ב', אני אקריא אותה מילה במילה. אז בבקשה. אומר הקדוש ברוך הוא, אני דן את כל האומות כולם, שנאמר כל באי עולם עוברים לפניו כבני מרון. כך כתוב, והוא ישפוט תבל בצדק ידין לאומים במישרים. אומרים חז"ל בגמרא במסכת ראש השונה ובירושלמי, הקדוש ברוך הוא דן את האדם באשר הוא שם. כל שנה הוא מסתכל, אף על פי שהוא יודע שבעוד 20 שנה האדם יחטא, הוא לא דן אותו, הוא דן אותו לפי המצב שלו עכשיו. שואל המשך חוכמה, מה היה יותר טוב, מה היה יותר מעולה, אם היה ראש השנה נקבע בחג הפסח? למה בחג הפסח? אומר המשך חוכמה, פשוט מאוד, כי רוב היהודים עבדו בחקלאות. ואם רוב היהודים עבדו בחקלאות, מה היו עושים החקלאים, אומר המשך חוכמה? כל החורף עוסקים בתורה, זורעים בתחילת חודש חשוון, זורעים, ואחרי שהם זורעים בתחילת חודש חשוון, יש להם עכשיו הפוגה, מה עושים? מחכים לגשם, יושבים בתי הכנסיות ובתי המדרשות וממתינים לגשם. מה הם עושים עד פסח? שום דבר, יושבים ועוסקים בתורה, אומר המשך חוכמה. עוסקים בתורה, אומר המשך חוכמה, עד מתי? עד זמן הקציר. מגיע הזמן הקציר לאחר חג הפסח, זה הזמן שהולכים לקצור, כולם עסוקים בקציר. בקציר ובבציר ובמסיק זיתים, כולם עובדים. אומר המשך חוכמה, בחורף היהודים עוסקים בתורה, והגויים מה עוסקים? הגויים עסוקים בעבירות שלהם, עסוקים בשתייה במסבעות שלהם, אומר המשך חוכמה. היהודים עושים מצוות והגויים עושים ההפך מזה. מגיע קיץ, אומר המשך חוכמה, הגויים עושים קוצרים ובוצרים ומסיקים זיתים, והיהודים עושים אותו דבר. אומר המשך חוכמה, ליהודים אין זמן לעשות מצוות ולגויים אין זמן לעשות עבירות. היה יותר טוב, אומר המשך חוכמה, אם ראש השנה היה בפסח, אחרי שהיהודים חצי שנה עוסקים בתורה ובמצוות וממלאים את עצמם, כולם מלאים במצוות, זה הזמן לדון אותם. הזמן לדון אותם כשהיהודים והגויים אותו דבר, שהם לא מקיימים מצוות ואלה לא עוברים עבירות בקיץ? כך שואל המשך חוכמה. אומר הקדוש ברוך הוא, רבותיי, אני רוצה להסביר לכם איך מתנהל הדין בשמיים. הדין בשמיים לא מתנהל בצורה שאתם חושבים, בכלל לא, אומר המשך חוכמה. בשמיים שמתחילים לדון את האדם, מה הדבר הראשון שהאדם מבקש? חיים. זוכרנו לחיים אלה, חפץ בחיים וכותבנו בספר החיים למענך אלוקים חיים. דבר ראשון שאתה מבקש מהקדוש ברוך הוא, חיים. חיים אתה מבקש, אומר הקדוש ברוך הוא, ופרנסה אתה מבקש. אומר המשך חוכמה, הקדוש ברוך הוא רוצה לראות איך אתה מבקש, איך אתה מתנהג עם מישהו שמבקש ממך חיים. מה אני מבקש ממך? אני אין לו מה לאכול, הוא הולך למות, הוא אומר, תן לי מה לאכול. אם אתה מאמץ את ידך, קופץ את ידך, הוא מאמץ את לבבך ואתה לא נותן לו, אומר הקדוש ברוך הוא, מה שאתה עושה, אני עושה בבואה שלך. אני מתנהג כמו שאתה מתנהג. אומר המשך חוכמה, כשבן אדם נותן מתנות כהונה, יש לו זכות לקבוע מי מקבל את מתנות הכהונה. אני רוצה לתת לגיס שלי הוא כהן, אני רוצה לתת לדוד שלי הוא כהן, אני יכול לתת לו. בלקט שכחה ופאה, אומר המשך חוכמה, אתה לא קובע מי מקבל. כל אחד יכול להיכנס לשדה,
כל אחד יבוא יכול לקחת את השעורים שאישרת, את החיטים שאישרת, את הפאה שאישרת. אין לך רשות לקבוע מי ייכנס לשדה ויקח. כל ברנש יכול להתקבל. אם ככה אתה עומד בחלון של הבית שלך, ואתה רואה בן אדם אחד מגיע עם מרצדס, נכנס לשדה, קוצר את התבואה, מכניס אצלו בבגז. אתה אומר, רגע, אני לא מבין. אני אישרתי לקט שחרר פעה לעניים, הוא מגיע למרצדס. אני יוצא לצעוק. אומרת התורה, זה לא עסק שלך. אתה צריך להשאיר לקט שכחה ופאה, מי שרוצה יבוא לקחת. אפילו גויים מפני דרכי שלום נותנים להם לקחת לקט שכחה ופאה. נו, מה התועלת שבזה? מה העניין שבזה? שואל המשך חוכמה. אומר המשך חוכמה, עשה את זה הקדוש ברוך הוא כדי שנזכה בדין בראש השנה. למה? אומר המשך חוכמה, כשהבן אדם בא אליך לבקש דקה, יש בן אדם אומר, תגיד לי, של מה אתה צריך את זה? ניסית ביטוח לאומי, דיברת עם קצבת זה, הלכת לפה, דיברת עם שמה, ניסית לדבר איתו, אחרי שהוא חוקר אותו, סוחט אותו כמו לימון, נותן לו כמה לירות. אומר הקדוש ברוך הוא, אתה יודע איך זוכים בדין? בלקט שכחה ופאה, בזה זוכים בדין. תן ואל תסתכל מי לוקח, תן ואל תשאל שאלות, זה הזכייה בדין. כי אם אתה שואל שאלות בדין, אם אתה שואל שאלות את העניים, גם כשאתה תבוא לבקש, אני גם כן אשאל שאלות. אתה רוצה חיים? בוא נפתח את התיק שלו. מגיע לו חיים או לא מגיע לו חיים? מה הוא רוצה? פרנסה? הוא מילא את כל הטפסים? נראה אם הוא מגיע לו או לא מגיע לו. אומר משך חוכמה, הקדוש ברוך הוא בראש השנה מסתכל על ההתנהגות שלך. לכן באה התורה וכתבה מצוות לקט שכחה ופאה לפני ראש השנה. למה? כדי לומר לאדם, אתה רוצה לזכות בדין? הזכייה בדין, אל תבדוק אחר מי שמבקש אחריך. תן לו מה שהוא מבקש, אל תבדוק. אם אתה לא תבדוק, אני לא אבדוק אחריך. אומר המשך חוכמה, בוא ותראה. הגמרא במסכת בבא בסרא בדף י' א', מספרת הגמרא סיפור על שמעון הצדיק. סליחה, בנימין הצדיק. בנימין הצדיק היה גזבר של צדקה. גזבר של צדקה, בא אליו אישה אחת ואומרת לו, כבוד הרב, אין לי מה לאכול, אישה ושבעת בניה, אין לנו מה לאכול. הוא אומר להם, רבי בנימין, נגמר הכסף בקופה. אין כסף, אין כסף בקופה. אמרה לו האישה, כבוד הרב, אם אתה לא נותן לי כסף, אישה ושבעת בניה מתים ברעב. הלך רבי בנימין, נתן להם מהכסף שלו ופרנס אותם. אומרת הגמרא, לימין הוא נהיה חולה. הוא נהיה חולה. לימים חלה ונטה למות, אמרו מלאכי השרת לפני הקדוש ברוך הוא ריבונו של עולם. אתה אמרת, כל המקיים נפש אחת בישראל כאילו קיים עולם מלא, ובנימין הצדיק שהחיה אישה ושבעת בניה, ימות בשנים מועטות כאלה, מיד קרו גזר דינו, אומרת הגמרא, והוסיפו לו 22 שנה. שואל המשך חוכמה, אומר, אני לא מבין. הוסיפו לו 22 שנה, על מה הוסיפו לו 22 שנה? הרי כתוב שקראו לו בנימין הצדיק עוד לפני שהוא נתן את הצדקה לאישה הזאת. אז הוא נקרא צדיק על ידי חז"ל, הוא נקרא צדיק בזכות מה? בזכות המעשים שלו. אז המעשים שלו האלה לא הועילו לו כדי להאריך לו ימים. מה הועיל לו להאריך ימים? הצדקה שהוא נתן, זה עזר לו להאריך חיים. למה? כי הקדוש ברוך הוא מסתכל איך אתה נותן צדקה. כי צדקה תציל ממוות, זה הכוח שיש בצדקה. אומר החסר סופר באחד המקומות, כתוב בפסוק, נתון תיתן. נתון זה ראשי תיבות, נפש תחת נפש. אם אתה מחיה את נפשו של העני, במידה כנגד מידה, הקדוש ברוך הוא מחיה את הנפש שלך. יוצא שהבסיס לקבל חיים, תעמוד לפני הקדוש ברוך הוא ותגיד, זוכרנו לחיים, מלך חפץ בחיים. אתה מבקש חיים, הבסיס הראשון לחיים זה מצוות הצדקה. לכן אומר הרמב״ם, נהגו בימים האלה שבין ראש השנה ליום הכיפורים, להרבות בצדקה ובמעשים טובים. החוטא, אומר הרמב״ם, ירבה בצדקה. שאלנו בשביל מה צדקה? למה לא תפילים? התשובה היא כדי לזכות לחיים, כדי לזכות לחנינה. הקדוש ברוך הוא מסתכל איך אתה פותח את היד. עם אלה הדברים, רבותיי, בסייעתא דשמיא, נוכל לומר עוד יסוד אחד ולסגור את הקצוות כולם. ישנו ספר שנקרא פרדס יוסף. בספר הזה, פרדס יוסף, הוא מביא דבר נפלא ביותר. על יסוד שלו נלקח מדברי הרמל, זה נקרא חידוש הרמל, רבי משה לייב מסאסוב. רבי משה לייב מסאסוב אמר דבר חידוש עצום, ואני חושב שכאן תמוד אחד הסודות של מצוות הצדקה בימים האלה. רבותיי,
ראש השנה נקבע באלף בתשרי. למה? אומרים חז"ל, מחלוקת בגמרא מסכת ראש השונה, בחפי באלול נברא העולם, אז היה יום הראשון לבריאה, היום השישי לבריאה היה באלף בתשרי. ביום השישי לבריאה מופיע הסדר, איך זה נעשה בבריאה. שעה ראשונה מופיע ברן במסכת ראש השונה, מופיע בגמרא במסכת סנהדרין, מופיע במדרש בפרשת אמור, יש סדר. שעה ראשונה עלה במחשבה, שעה שנייה נתייעץ עם מלאכי השרת, שעה שלישית קיבץ ספרו, בשעה רביעית גיבלו, בשעה חמישית רקמו, בשעה שישית עשהו גולם, בשעה שביעית נפח בו נשמה, בשעה שמינית הכניסו לגן עדן, בתשיעית ציווה עליו לא לאכול מעץ הדעת, בעשירית צרח, באחד עשר נידון, בשנים עשר יצא בחנינה. אומר לו הקדוש ברוך הוא, כשם שעמדת לפניי בדין ביום זה ויצאת בחנינה, כך יעמדו בניך לפניי בדין ביום זה. בתורה לא כתוב על ראש השנה שום דבר שהוא יום דין, שום דבר. בכסל היום חגנו, החג הזה מכוסה, זיכרון תרועה, יום תרועה, הדברים כתובים בתהילים. אומר לנו הקדוש ברוך הוא, כך מופיע בדברי המדרשים, אמר הקדוש ברוך הוא, כשם שהאדם הראשון עמד לפניי בדין ביום זה ויצא בחנינה, ככה יעמדו בניך לפניי בדין ביום זה ויצאו בחנינה. רבותיי, בואו נחזור לראשית הבריאה. בראש השנה השתה 5,775 שנה לבריאת העולם. הקדוש ברוך הוא בשנה השעה השנייה של יום שישי התייעץ עם מלאכי השרת האם לברוא את האדם או לא. מה היה? אומרים חז"ל במדרש, הקדוש ברוך הוא התייעץ איתם, שתיים אמרו ייברא ושתיים אמרו אל ייברא. אני מקריא את המדרש בראשית רבה פרשת ט. אומר המדרש, הדאו דכתיב חסד ואמת נפגשו, צדק ושלום נשקו. החסד אמר ייברא, שהוא גומל חסדים. האמת אמר אל ייברא, שהוא כולו שקרים. הצדק אמר ייברא, שהוא עושה צדקות. השלום אמר אל ייברא, שהוא כולו קטטה. מה עשה הקדוש ברוך הוא? השליך את האמת ארצה, שנאמר ותשלך אמת ארצה. אמרו לו מלאכי השרת לפני הקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, מה אתה מבזה את הכתר שלך? אמר להם הקדוש ברוך הוא, עתיד אני להקימו, שנאמר אמת מארץ תצמח. אלה הדברים שכתובים כאן בדברי המדרש רבה פרשת עת. רבותיי, חסד אמר ייברא שהוא עושה חסדים, צדקה אמר ייברא שהוא עושה צדקות, אמת אמר אל ייברא שהוא דובר שקרים, שלום אמר אל ייברא שהוא עושה קטטות. יש שתי כיתות של מלאכים מול שתי כיתות של מלאכים. מה עשה הקדוש ברוך הוא? יש תקו. אם יש תקו, היה צריכים להשאיר את האדם שלא ייברא. מה עושים כדי שאדם ייברא? לקח הקדוש ברוך הוא את מידת האמת, שם אותה בצד, היה שתיים מול אחד. חסד וצדק וצדקה מול שלום. יוצא שהאדם נברא בזכות שתי דברים. בזכות מה? בזכות החסד ובזכות מצוות הצדקה. כל בריאת האדם היא בעקבות שני מצוות, חסד וצדקה. רבותיי, מה שנברנו, מה שהעולם קיים עם בני אדם 5,775 שנה, החל מראש השנה הבא לנו לטובה, זה בזכות מצוות החסד ומצוות הצדקה. אומר מוישה לייב סאס, עובר דבר נפלא, בוא תקרא פסוק, שנאמר אותו בעזרת השם ביום שלישי ורביעי ראש חודש. אבן מעשו הבונים הייתה לראש פינה. אבן, אומר מוישה לייב סאס עובר, זה ראשי תיבות. כתוב בפסוק, נעשה אדם בצלמנו. צריכים לקרוא את האותיות של אבן, נעשה אדם בצלמנו. שואלים חז"ל, למה כתוב נעשה אדם? צריך להיות כתוב, אעשה אדם, לא נעשה אדם, אלא נתייעץ הקדוש ברוך הוא עם מלאכי השרת, האם לברוא את האדם או לא. אמרו מלאכי השרת, שתיים אמרו ייברא, שתיים אמרו לא ייברא. אבן, מה עשו המונים? אומר דוד המלך. קט האמת אמרה אל ייברא שהוא דובר שקרים. קט השלום אמרה אל ייברא שהוא דובר, הוא עושה קטטות. רק שתי כיתות אמרו ייברא, צדקה וחסד. אבן, נעשה אדם בצלמנו, מה עשו הבונים? המלאכים של האמת והשלום אמרו אל ייברא. שואל דוד המלך,
אז איך הייתה? איך יכול להיות שהאדם נברא בסוף? הרי האמת והשלום אמרו, אלי ברא, מה עשו הבונים? אז איך הייתה? ועוד מתי הייתה? לראש, הקדוש ברוך הוא ברא את האדם בראש השנה, איך יכול להיות? אומר דוד המלך, אתה יודע בזכות מה? בזכות פינה. בזכות פינה נברא האדם. מה זה פינה? פינה זה ראשי תיבות של שלושת המצוות שכתובות בפרשה. פתוח תפתח, נתון תיתן, הענק תעניק, אוהבי תאוויתנו, איך שאתם רוצים. אומר לנו רב לייב ססובר, אתה יודע בזכות מה נברא האדם? האדם נברא בזכות מצוות הצדקה של פתוח תפתח את ידך, מצווה אחת. המצווה השנייה, נתון תיתן לו ולא יראה לבבך ותיתך לו. והדבר השלישי, אהבה תאוויתנו, המצווה להלוות לבן אדם שזקוק להלוואה ולא רוצה לקחת מתנה. בזכות מה נברא האדם? בזכות הפינה. אומר דוד המלך, אבן, נעשה אדם בצלמנו, מה עשו הבונים? המלאכים האלה של שלום באמת לא רצו. אז איך הייתה לראש? איך הוא נברא בראש השנה? לראש פינה, על ידי מצוות פתוח תפתח נתון תיתן, אהבה תאוויתנו. אם אלה הדברים רבותיי, בוא נלמד מכאן יסוד. אם לימד אותנו המשך חוכמה שהיסוד לדברי רבותינו, להסביר לנו איך מתנהל הדין בשמיים, הדין נבדק על ידי מצוות הצדקה. מצוות הצדקה היא מאפשרת הקדוש ברוך הוא לראות איך שאתה מתנהג בלקט שכחה ופאה, באותו דרך הקדוש ברוך הוא מתנהג איתך כשאתה בא לבקש צדקה. רבותיי, הפסוק הראשון שנאמר בסליחות, מהו? לך השם הצדקה ולנו בושת הפנים. שתי פסוקים אחר כך, כדלים וכרשים דפקנו דלתך. באים לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, אנחנו דופקים בדלת כמו עניים. רבותיי, בואו נשים יד על הלב ונשאל את עצמנו, מה קורה כשאני דופק על הדלת? מה קורה? אנחנו בדרך כלל פותחים את הדלתות, אין ספק, אין יהודי, אפילו בין 2-4, אם מישהו דופק בדלת, פותחים את הדלת. אבל קורה לפעמים, תודו שקורה לפעמים, שמישהו דופק בדלת, ואתה הולך על קצות הבהונות של הרגל שלך, שחז וחליה לא ישמע כל רע של נעליים, ואתה ניגש לקוקר ומרים אותו בעדינות, בחצי זווית לראות מי זה שם בדלת. ואתה אומר, אוה, אני אחרי מקלחת וחייך עכשיו אני אתחיל להתלבש, אני אקבל אותו, זה לא בשביל עכשיו, פעם אחרת. אבל אני דופק על הדלת, כדלים וכרשים דפקנו דלתיך. הקדוש ברוך הוא מבקש ממך, תפתח את היד שלך, תפתח את הלב שלך, תן לה אני. אומר לנו המשך חוכמה, כמו שאתה מתנהג, הקדוש ברוך הוא מתנהג איתך. אם אתה בא מישהו דופק בדלת, אתה אומר, לא רוצה לפתוח עכשיו. מגיע אני לבית הכנסת, אומר, הולך, אוסף יד, מה אתה עושה? הקריאה שמה הכי ארוכה שלך זה בשעה שאני מסתובבים. אתה אומר שמה ישראל השם אלוקי השם אחד ומסתכל כל הזמן עד מתי הם יוצאים מהבית הכנסת. קריאה שמה הכי ארוכה, אפילו בתפילת נעילה אתה לא אומר כזה שמה ישראל. אומר הקדוש ברוך הוא, ככה אתה עושה במידה שאדם עודד כל נודדים, לא אומר הרמב״ם. ונתן לך רחמים ורחמך וירבך, במידה כמישהו שאדם מרחם על הבריות כך מרחמים עליו. מהי המידה לבדיקה? אומר המשך חוכמה, המידה לבדיקה, איפה נמצאת? נמצאת במצוות לקט ופאה. שם אתה לא יודע מי לוקח, שם אתה לא יודע מי נוטל. כל אחד נוטל, כל אחד נוטח, ברוך השם. אומר המשך חוכמה, זה ההצלה שלך לקראת ראש השנה. אנחנו היום אין לנו לקט שכחה ופאה, אבל יש לנו. לתת צדקה לכל אחד בלי לבדוק מי הוא, מה הוא. אתה נותן, מגיע לו, לא מגיע לו, כן צריך, לא צריך, אתה נותן, פותח את היד שלך, נותן. אך שרדרה ברוך השם, יש לנו את קופת העיר, עושים לנו את העבודה, אתה נותן להם, הם חוקרים למי לתת ומה לתת, כאן אתה זוכה במצווה שאתה לא יודע למי אתה נותן, והנותן לא יודע ממי הוא קיבל, המצווה שהרמב״ם כותב שהיא המצווה הגדולה ביותר ממצווה צדקה. אך שרדרה ברוך השם, יש לנו את קופת העיר, יזכנו הקדוש ברוך הוא שבזכות מצוות הצדקה, אומר לנו הנביא, אומר הנביא ציון במשפט יפדיה ושביה בצדקה, שנבין עד כמה מצוות הצדקה היא מצווה חשובה. רבותיי, אמרתי בשבוע שעבר, ואני אומר את זה עכשיו עוד לפני הקדיש. ברוך השם בסייעתא דשמיא, ישנו יהודי בחיפה בשם מאור, יהודי חשוב מאוד, שמקבל את השיעורים מארגון הידברות, והוא כותב את השיעורים בתמצות, מעלה את זה על הכתב. כל מי שרוצה לקבל את זה על הכתב, מי שיש לו מייל יכול לקבל את זה. ישנו כאן הרב דוד חניה מארגון הידברות,
אפשר לפנות אליו, מי שרוצה יכול לפנות באמצעות הטלפון 050-416-7057, ייתן לו את מספר כתובת המייל וישלחו אליו הביתה את השיעור הזה. יזכנו הקדוש ברוך הוא שציון במשפט תיפדה. המספר עוד פעם 050-416-7057, זה המספר של הרב דוד חניה מארגון הידברות. מי שירצה יפנה אליו, ובזכות מצוות הצדקה נזכה לגאולה השלמה במהרה בימינו, אמן ואמן.